בסיפורי מעשיות, רבנו, זה במעשה של שבעת הקבצנים, אז רבנו מספר, היה, בתוך הסיפור היו שישה סיפורים. הסיפור של שישה קבצנים, הסיפור של הקבצן השביעי, רבנו לא סיפר אותו. וכשרבנו הגיע לסיפור של הקבצן השביעי, הוא אמר, כבר משיח יספר לנו את זה. אז בעזרת השם אנחנו ממש מקווים בקרוב שנשמע את הסיפור של הקבצן השביעי. ואוטוטו זה צריך להיות. אולי אפילו בשבת, אולי, למה שבת? אולי מחר בבוקר? כל רגע אנחנו מחכים שהוא יבוא. אבל... אז רבנו, בסיפור האחרון, זה הסיפור שלפני הסיפור של הקבצן השישי, שזה בעצם הסיפור האחרון בתוך המעשה של שבעת הקבצנים. אז רבנו מספר מעשה של היה מלך אחד שחשק בבת מלכה והשתדל בתחבולות לתפוס אותה עד אשר עלתה בידו ותפסה. פעם אחת חלם לו לאותו המלך שהיא עמדה עליו והרגה אותו, והקיץ ונכנס החלום בליבו שעכשיו היא אשתו, היא תהרוג אותו. וקרא לכל פותרי החלומות ופתרו לו כפשוטו, שיתקיים החלום כפשוטו שהיא תהרוג אותו. ולא ידע, לא יכול המלך לתת את צער לנפשו, מה לעשות לה? יהרוג אותה, צר לו. ישלחה מעל פנה ויגרש אותה, זה חרה לו מאוד. איש אחר יכחנה, וגם, כל כך רצה אותה, עכשיו הוא יגרש אותה, וגם שהיה לו צר לו שהיא תלך ממנו, וגם עכשיו היא גם תוכל להרוג אותו. ולא ידע, המלך מה לעשות. ובין כך התחיל להתקלקל האהבה ביניהם. האהבה שלה אצלו קצת מחמת החלום. וכל פעם נתקלקל יותר ויותר האהבה שלו אליה. וכן היא, גם היא נתקלקל אהבה אצלה בכל פעם יותר ויותר. כאדם מרגיש שלא אוהבים אותי, אז גם אצלו כמובן יורדת האהבה. עד שנעשה אצלה שנאה עליו וברחה מפניו. ושלח המלך אחריה לבקשה, הוא בא והגידו לו שהיא נמצאת אצל המבצר של מים. כי יש מבצר של מים, ושם 10 חומות, זו לפנים מזו, וכולם של מים. וגם הקרקע שהולכים עליה שם בתוך המבצר היא גם כן של מים. וכן יש שם אילנות ופירות והכל של מים. ויופי המבצר וגודל החידוש של זה המבצר אין צורך לספר, כי בוודאי הוא חידוש נפלא מאוד, מאחר שהוא מבצר של מים. ולכנוס בתוך זה המבצר אי אפשר, כי מי שיכנס לתוך המבצר יטבע בתוך המים. כל המבצר הזה הוא עשוי ממים. והבת מלכה כשברכה באה לאותו מבצר והייתה הולכת שם מסביב לאותו המבצר של מים, והגידו למלך שהיא הולכת שם סביב אותו המבצר, והלך המלך וחילו לתופסה. שרעשה זאת הבת מלכה השווה עצמה שתרוץ לתוך המבצר. למה? כי אמרה, אני מעדיפה לטבוע במים משיתפוס אותה המלך ותהיה אצלו. וגם אמרה, אולי היא תנצל ותוכל להיכנס לתוך המבצר של מים. כשראה המלך כך שהיא בורחת אל תוך המבצר של מים, אמר, מאחר שהוא כן, אם זה מה שהיא עושה, על כן ציווה לראות אותה, או לראות בחיצים, ציוות לראות. ואם תמות, והיו מורים אותה, כוונה, היו יורים בה את החיצים, והגיעו אליה כל 10 מיני חיצים, שמשוכים ב10 מיני סמים. והיא ברחה לתוך המבצר, ונכנסה לתוכו, ועברה דרך השערים של החומות של מים. כי יש שם השערים באלה החומות של מים. והיא נכנסה, היא עברה ונכנסה לתוך כל 10 חומות של המבצר של מים, עד שבאה לפנים, ונפלה שם ונשארה בחלשה. היא נשארה שם כי פגעו ב10 חצים, והיא נפלה שם, נפלה חלשות מה10 מיני חצים. כל זה, רבנו סיפר את הסיפור הזה. ואז הקפצן, זה הסיפור של הקפצן השישי, שבתוך הסיפור הוא מספר את זה. ואז הקפצן אמר, ואני רופא אותה.
אני יכול לרפות את הבת מלכה שנפלה לתוך המצר של מים. בשעה שרבנו בעצמו מספר את הסיפור הזה, אז רבנו שאמר ואני רופא אותה, רבנו הרים את שתי הידיים ואמר ואני רופא אותה. דיינו שלי יש את הכוח לרפות את הבת מלכה שירו בה את העשרה מיני חצים. ואז רבנו אמר, ולמה אני יכול לרפות אותה? כי אני יכול לראות חץ, וכשאני רואה חץ אני גם יכול להחזיר אותו בחזרה, ולא רק שאני יכול להחזיר אותו שהוא בדרך אלא למטרה שיריתי בו, גם אם הוא פגע במטרה, גם כן אני יכול להחזיר את החץ. ואז ולכן אני יכול לרפות אותה, בגלל שאני יכול לראות חץ ואני יכול להחזיר את החץ בחזרה, על כן אני יכול לרפות אותה. זה בקצרה הסיפור. רבנו מרחיב פה בפרטים, אבל בקצרה זה הסיפור שרבנו מספר. ודאי שפה רבנו מרמז פה אין סוף סודות ואין סוף רמזים בכל מילה ומילה של הסיפור הזה. ובדרך אגב, זה החתימה של כל הסיפורי מעשיות. הסיפור הזה זה בעצם הסיום של כל הספר סיפורי מעשיות. ואז שרבי נתן כותב את זה פה מיד אחרי זה, אומר, וסוף הסיפור, שזה הקפצן השביעי, לא נזכה לשמוע עד שיבוא משיח במהרה בימינו. אני לא יודע אם משיח יספר לנו את זה או רבנו, בתחילת המתים, אבל או רבנו או משיח יספרו לנו את הסיפור של הקפצן השביעי. עכשיו נתבונן קצת במעשה שרבנו מספר. אנחנו יודעים שכל הסיפורים, כל הסיפורים זה רמזים, משלים וסודות. למעשה כל הנהגת המציאות, כל הנהגת העולם, כל המציאות של הבריאה, זה בתוך הסיפורים שרבנו מספר. הבת מלכה זה מרמז על נשמות ישראל. זה בעצם, כל אחד מאיתנו זה נמצא בתוך המעשה של הבת מלכה. המלך האכזר שחשק בה, ועד שהוא תפס אותה, והייתה ביניהם תקופה של אהבה. זה מרמז על הסמך מם שתופס את הנשמה של האדם היהודי. כי היצר הרע, עיקר תשוקתו זה יהודי. הוא מאוד אוהב אותנו. מאוד אוהב אותנו. למה הוא אוהב אותנו כל כך? הסיבה שהוא אוהב אותנו מכיוון שבשעה שיהודי נמצא בחלקו, להיות בחלקו, כוונה חי על פי התרבות שלו. תאוות, מידות וכן הלאה. אז ברגע שאדם נמצא בתוך השטח שלו, זה מובא בכל הספרים הקדושים, בספרי המקובלים, היצר יש לו חיות גדולה מאוד מנשמות ישראל. זאת אומרת, כל יהודי זה מיליון גויים לא נותנים ליצר הרע מה שיהודי אחד נותן לו. בגלל שזה עניין אחר, זה, כמובן שזה שייך לסודות התורה, הדבר הזה, אבל ברגע שהוא מכשיל אדם יהודי בעבירות, בתאוות של העולם הזה, במידות לא טובות של העולם הזה, היצר הרע מקבל חיות גדולה מאוד. לכן כל יהודי זה גנרטור ואוצר אצלו. לכן הוא כל כך משתדל לתפוס את נשמות ישראל בחלקו. רבנו אומר, ותפס אותה, והייתה ביניהם אהבה. מה זה התקופה הזאת הייתה ביניהם אהבה? והתקופה שהייתה ביניהם אהבה זה שאדם לא יודע את האמת. יש לו הסתרה גדולה מנקודת האמת. ברגע שאדם לא יודע שיש בורא לעולם, התורה האמת, יש צדיקים, יש מצוות, אז באופן טבעי, ברגע שאדם לא יודע את זה, בוודאי שאדם נמצא עם היצר הרע. למה לא? הוא בא ומציע לו חיות. הוא אומר, בוא לאירועים שלי, יש לי הפקות, יש לי חוויות, בוא תקבל. והיצר הרע גם הוא סוחר טוב. הוא לא אומר לבן אדם, אני כופה עליך לבוא אליי. בוא אליי ותבדוק אתה אם הסחורה שלי טובה, אם כדאי לך להיות בחלקי. עכשיו אנחנו יודעים, בפרט בדור שלנו, מי לא ילך להיות בחלקו? בוודאי שאנחנו ילך. כמה סייעתא דשמיא צריך להיות כדי לא להיות בחלקו? זה באמת הנס של הדבר הזה, שאם יהודי יוצא ממנו, זה לא פלא שיהודי איתו, זה פלא שיהודי יוצא ממנו. יש לו את כל הכוחות של הפיתוי, הייתה אהבה. ולמעשה, בזמן הזה שהייתה אהבה ביניהם, והבת מלכה גם הרגישה שהיא אוהבת אותו, זה מרמז, רבנו מרמז על התקופות של החיים שלנו, שאדם בחיבור גדול, באהבה גדולה מאוד עם היצר הרע. נמצא שם, מחובר איתו, והכל בסדר. למעשה, האדם לא היה יכול בשום פנים ואופן להשתחרר ממנו. אם אין סייעתא דשמיא מיוחדת, האדם לא יכול להשתחרר. כשאדם יש לו, זה מה שהוא מכיר בעולם שלו, יש לו תפיסת עולם מסוימת, שם הוא נמצא,
אנחנו מכירים, ברור השם, כל אחד עבר כבר מה שעבר בחיים שלו. מי יכול להשתחרר מהיצר הרע? למי יש את הכוח? ובפרט בפרט, שבדור שלנו, גם האדם לא יודע שהוא צריך להשתחרר מהיצר הרע. זה נקרא הסתרה בתוך הסתרה. הוא לא רק נמצא עם היצר הרע, הוא גם לא יודע שיש בכלל עניין להשתחרר מהיצר הרע. וזה, לכן, במציאות כזאת, ודאי שאדם לא יכול להשתחרר. ודאי שאדם לא יכול לשנות את דרכי חייו ולצאת משם. חייב להיות שיש סייעתא דשמיא מיוחדת. למעשה, בשלב הראשון של ההתקרבות לאמת, התקרבות לתשובה, בורא עולם חייב להתערב בזה ולפעול את הדבר הזה. כי אם הוא לא יפעל, אנחנו בטח לא יכולים לפעול. ואז רבנו מספר את זה בדרך של חלום. מה זה הדרך של החלום? הדרך של החלום זה לא בהכרח כפשוטו חלום, אלא היצר הרע, וזה אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא יודעים את המציאות הזאת, אבל היצר הרע מקבל משמיים גילוי, מגלים לו. בדרך אגב הם יודעים, כוחות היצר הרע יודעים הרבה דברים. אז מגלים, ליצר הרע מגלים לו, תדע לך, יום אחד יבוא, והיהודי הזה שעכשיו אתה כל כך שמח איתו, הוא נותן לך כל כך הרבה חיות, ונותן לך שפע, כי יהודי עושה עבירה, אז הוא מקבל שפע גדול. אז תדע לך, יום אחד הוא יהרוג אותך. ודווקא מי שהכי הרבה באהבה איתך, יום אחד הוא בעצמו יתאפר ויהרוג אותך. זה, אנחנו לא יודעים את זה. כשהוא מקבל את המסר הזה, לנו אין שום ידיעה בזה. רק מה קורה? פתאום מתחילים, לאט לאט, מתחילים לקרוא מאורעות בחיים של האדם. עד עכשיו, בן אדם אומר, הכל הלך בסדר, אני לא מבין שום דבר הזה, עולם כמנהגו נוהג, הייתי בזה, היה פרנסה, היה את הבילויים, הכל היה בסדר. ופתאום משהו מתחיל רעידת אדמה, מתחיל להיות רעידת אדמה. האדם רואה את זה, שהתקלקלה אהבה ביניהם, שהקדוש ברוך הוא מסכסך בינינו לבין היצר הרע. ברוך השם שהוא עושה את הסכסוך הזה. הוא מסכסך בינינו. בתקופה הראשונה, אדם, יכול להיות שהוא ירגיש הרבה פעמים חוויות לא נעימות עם זה. למה? כי חיים מסודרים, הכל הולך כסדר, כתיקון, פתאום הכל מתחיל זה, כי היצר רק כבר לא רוצה לתת חיות לאדם. הוא אומר, למה הוא לא רוצה לתת חיות לאדם? הוא אומר בדבר, גילו לי שזה שאני עכשיו בכזאת אהבה איתו, יום אחד הוא יהרוג אותי. כי באמת מי שבסופו של דבר יהרוג את היצרה, זה הבעלי תשובה. מי שיצא ממנו, הוא יחריב את הבניין שלו. כתוב בספרים הקדושים, כתוב בספר ישעיהו, מהרסייך ומחרבייך. מחרבייך ומהרסייך. ממך יצאו. עכשיו בפשטות, הפשט של הפירוש זה שמי שמחריב את הקדושה, הוא מחלק מהקדושה. שיהודי הולך לצד השני, אז הוא מחריב את הקדושה. אבל יש עוד פירוש. מי שהיה בלוע בסתרא אחרא, יום אחד הוא יצא משם והוא יחריב את הסתרא אחרא. ויש כוח לכל יהודי שהיה באיזשהו מקום לא טוב, ברגע שהוא מתחיל להתעורר בתשובה, יש לו כוחות להחריב את הסתרא אחרא יותר אפילו מצדיקים. בגלל שהוא היה שם. זה סוד בהנהגה. עד שבהתחלה עוד מנסים להסתדר. היה המעשה לפני בערך 15 שנה, יום אחד הייתי בשדה ביד בני ברק בהתבודדות, הסתובב שם יהודי וקצת היה חסר מנוחה, והוא נכנס איתי בשיחה. אז הוא אמר לי, תראה, אני אגיד לך איך הגעתי לשדה. הוא אומר לי, תראה, אני אז היה בן 25, החיים שלי כל כך מסודרים, הכל בסדר, אני, השאיפה שלי היה להיות שחקן בקולנוע, בטלוויזיה, והוא אמר לי, גם היו לי כישרונות, הצלחתי בכל מקום, וברוך השם קיבלתי משרה מאוד טובה, אם אני לא טועה זה היה בטלוויזיה, משרה מאוד טובה לשדר שם, לשחק שם. אומר, השאיפה של החיים שלי, זה, השאיפה של החיים, הגעתי לשאיפה של החיים שלי, פה מתחיל דרך חדשה, ברוך השם, דרך מבורכת, מה שרציתי, השגתי, הגעתי לזה. אומר, איך שקיבלו אותי לעבודה, פתאום אומר, אני לא יודע מה עובר עליי, קיבלתי פתאום חרדות, אני כבר לא יודע, פתאום אני קם בבוקר, אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מי אני, הכל החיים שלי התהפכו עליי, עד שבסוף הייתי חייב לסרב לעבודה, כבר לא יכול, הייתי במצב נפשי שלא יכולתי. אז ואז הוא מספר לי, אני אומר, הלכתי לפסיכולוגים, לקבל טיפולים, עד שפגשתי איזה יהודי שהיה איתי בידידות, הוא חזר בתשובה, התקרב לברסלב, סיפרתי לו את הסיפור שלי, הוא אומר לו, אני אגיד לך, אתה חייב ללכת לפסיכולוג. יש לנו בברסלב פסיכולוג
זה פסיכולוג מאוד מאוד מקצועי, ותיק, קוראים לו דוקטור פלדמן, וזה פלד, זה שדה, מן, זה איש, לך תהיה איש שדה, לך תתחיל לקבל טיפולים נפשיים בשדה. הוא סיבל לי, אמרתי לו, מה לעשות? הוא אמר, לך לשדה, כשאתה הולך לפסיכולוג, מה אתה עושה? אתה קודם כל חייב לדבר איתו, אתה חייב להסביר לו את המצב שלך. לך לשדה, תתחיל להסביר לקדוש ברוך הוא את המצב שלך, תתחיל לשתף אותו בדבר הזה. אומר, ברוך השם שאני מצאתי איזשהו נתיב של שפיות קצת בכל המציאות שלי. שהוא סיפר לי את זה, נזכרתי בסיפור הזה של רבנו. זה הסכסוך שמשמיים מסכסכים בין האדם היהודי לבין היצר הרע. אם לא היו מסכסכים, אף אחד מאיתנו לא היה בכלל לחשוב שהוא יוצא מהמקום הזה. עד שאדם חייב לברוח מהיצר הרע. הבריחה, פירוש, המשמעות של זה, שאדם מתחיל לעשות מעשים כדי לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. זה סוד הבריחה. אדם מתחיל לשמור תורה ומצוות, מתחיל להתפלל, ללמוד, מתחיל קצת להתקרב, בזה האדם כבר מצהיר, אני בורח ממך. אבל הוא לא מוותר, הוא לא מוותר בשום פנים ואופן. כל אחד מכיר שיש תקופות בחיים שפתאום הוא מקבל, ברוך השם, הערה גדולה מאוד, סייעתא דשמיא מאוד גדולה, ובתקופות האלה נדמה לאדם שזה עניין של שבועות או לכל יותר כמה חודשים, והוא ורבי שמעון בר יוחאי מתקנים את העולם ביחד. זה, לפי הקצב שהוא מתקדם, הוא אומר, מה ביני לבין רבי שמעון? בסדר. רבי שמעון היה 13 שנה במערה, אז עוד לא הגעתי למדרגה שלו. עוד 3-4 חודשים בקצב הזה, אני ורבי שמעון מתקנים יחד את העולם. וברוך השם הוא הולך, ואז פתאום, בשלב מסוים, היצר הרע מתחיל לרדוף. ואז מה הוא עושה? הוא זורק את החיצים שלו. הוא זורק את החיצים שלו. המבצר של מים זה התורה. למה היא פחדה שהיא תטבע? אדם בא מרחוק, עכשיו הוא בא להתחיל לחיות חיים יותר רוחניים, יותר מופשטים, האדם מקבל פחדים. יש שלבים שהאדם מפחד, זה איפה היציבות שלי. בתוך התורה, הרבה פעמים אדם צריך לוותר על כל מיני אחיזות, ביטחונות, קרקע שאדם מכיר, בשביל להתקרב. בשלב הזה, היצר הרע מתחיל לזרוק את החיצים שלו על האדם. מה הם החיצים? החיצים, זה, החץ מרמז על מידת הדין. ומה עם מידת הדין? יש ספר שמאוד חשוב במוסר, שנקרא תומר דבורה, רבי משה קורדבורו, הרמק, תומר דבורה, תומר דבורה. ושהוא מסביר, בספר הוא מסביר את 13 מידות של רחמים, האל רחום וחנון. בערך של נושא אבון, מסביר הרמק, שואל, מה זה נושא אבון? מי נושא אבון? אנחנו מייחסים את זה לקדוש ברוך הוא נושא אבון. אז שואל הרמק, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא נושא אבון? הוא אומר, ברגע שאדם רוצה להתקרב לתורה, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצה להתקרב לאמת, היצר הרע מיד מקטרג עליו בכל האבונות שלו. ואז מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לוקח את כל האבונות של האדם, הוא נושא אותם. אבל במקרה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתקן את זה, בורא עולם הוא כל יכול, הוא יכול למחוק את זה ברגע. אבל למה הוא לא רוצה לעשות את זה? כי הוא רוצה שאנחנו מעצמנו נתעורר לתקן את הדברים. אבל אם הוא ישלח את כל הגדודים, בפרט בדור שלנו, מתחיל לשלוח את הגדודים שאנחנו בעצמנו בראנו ויצרנו, ושנייה אחת לא נוכל לחיות מרוב מה שיעבור אלינו. מה עושה? אז אומר הרמק, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם להתחזק ושולח לו עוד חץ, עוד אבון לתקן, וככה לאט לאט עם הזמן הוא שולח לו את החצים, את האבונות שלו. ובזמן שבא אבון על האדם להתקן, האדם מרגיש מאוד מאוד לא נעים. מה זה התחושה? פתאום האבון זה, יש בזה הסבר מאוד מפורט, סוג של מלאכים, מזיקים, לא משנה, הם באים, ובתקופה שבאים האבונות של האדם באים אליו, הם לא באים הרבה, כי אם הם היו באים הרבה היינו מתים, לא היינו יכולים לסבול את זה. אז כל פעם הקדוש ברוך הוא שולח איזה אבון, הוא גם בודק, האדם חזק, התחזק, יש לו כוח, אפשר לשלוח לו עוד איזה מזיק. עכשיו ברגע שבא הדבר הזה לאדם, האדם נמצא בצער מאוד מאוד גדול, כי זה לא בהכרח שמשהו חיצוני יקרה. קורה משהו יותר קשה, משהו נפשי קורה. האבון מתלבש בתוך הלב של האדם, בתוך הנפש של האדם, וזה מה שהרבה פעמים רואים, אדם אומר, באים ושואלים, מה? אני לא מבין מה קרה. אני בחודש האחרון, ברוך השם, הכל היה בסדר. כזה סדר וכזה נעימות, ולמדתי תורה, והכל היה בסדר.
ואדם אומר, פתאום אחרי 30 יום הכי מופלאים בעולם, קמתי בבוקר, וקודם כל, לקח לי כמה זמן לזכור איך קוראים לי. אחר כך, כל החודש האחרון, כל בוקר אני קם, אני ישר מתפלל, מניח תפילין, קריאת שמע, הולך לבית כנסת. אני, בבוקר הזה, הוא אומר, קמתי, קודם כל, בכלל, הייתי צריך לזכר מי אני ואיפה אני חי ואיפה אני גר. לאחר מכן, כשקמתי, כבר הכנתי בלילה את התפילין, כמו כל ה-30 יום האחרונים, על השולחן, מיד לרוץ, מיד לבית כנסת. הסתכלתי על התפילין, לא זכרתי אפילו מה זה. ואני רואה קופסאות שחורות, לא ידעתי מה זה הקופסאות השחורות. מתחיל לעבור על האדם תוהו ובוהו. התוהו ובוהו זה למעשה החצים. החצים שהיצר זורק על האדם. לכן, התורה אומרת דבורה בעצמו אומר, בזמן הזה, שאדם פשוט ישרוד את התקופה הזאת בשלום, לעבור אותה. תדע לך, זה יעבור. כמו שזה בא ככה, זה גם ילך. זה לא זה. זה לא זה. ייתנו לך עוד תקופה לנוח, להתחזק, וישלחו לך איזה מזיק קצת יותר גדול מהקודם. כי אתה התחזקת, אז אפשר לשלוח לך יותר. מובא בהרבה בספרים הקדושים, רבנו ארי כותב, שבאמת הנשמות של הדור האחרון, הרבן אורי כותב בשער הגלגולים, הוא אומר זה נשמות מאוד מאוד גבוהות. הוא כותב את זה בצורה מאוד מפורשת. הוא מסביר איך הנשמות, יש כמה דרכים איך לחלק את כלל הנשמות. אחד הדרכים זה נשמות שהם, ככה מסביר רבן אורי, ששורשם זה לפי סדר היממה. שהשורש שלהם זה מעלות השחר או מנצח חמה עד חצות היום. יש, וזה נשמות גבוהות, יש נשמות שמחצות היום עד שקיעת החמה, יש נשמות משקיעת החמה עד חצות לילה, ויש נשמות מחצות לילה עד הבוקר. הנשמות שמחצות לילה עד הבוקר, זה נשמות מאוד מאוד גבוהות, ויש בתוך זה עוד חילוק. מסביר רבנו, זה נקרא נשמות של עלות השחר. הנשמות של עלות השחר, הוא אומר, זה נשמות מאוד מאוד גבוהות, אבל התיקון שלהם, איזה תיקון יש להם. עד כדי שאני התפלאתי על הלשון שרבנו ארי כותב בשער הגלגולים. הוא כותב ככה, ולנשמות האלה, הוא אומר שזה נשמות שיהיו לפני הגאולה, הוא אומר, הנשמות האלה לא יהיה להם שום ברירה, רק לצעוק הרבה לתשועת השם. זה היסוד, לא להפסיק לצעוק שהשם יושיע אותם. ובוודאי שהוא יושיע אותנו. אם אנחנו נקיים את זה, בוודאי שהוא יושיע אותנו. אבל כמה צעקות צריך לקדוש ברוך הוא שיושיע אותנו. ואז האדם, זה תמיד כך, אבל בפרט בדורות שלנו, האדם כבר עובר, ולמעשה, מבחינה טבעית, כבר לא היה לנו יכולת לעמוד בגודל הקשיים והניסיונות וההתמודדויות שעוברות עלינו, מרוב הקושי שעובר עלינו. אבל, והאדם ספוג כבר בחיצים. זה כל האיסורים, כל הטלטלות, כל מה שקורה לנו, זה החיצים. ואז רבנו אומר שהבת מלכה נפלה חלושות, היא ברחה למבצר של מים, היא ברחה לתוך התורה, וכשהיא נכנסה לתוך התורה, מהחיצים, מכל הניסיונות, מכל הקשיים, נפלה חלושות. כשהיא נפלה חלושות, היא כבר לא יכולה לקום. אין לה כוח כבר לקום. מאיפה אנחנו יודעים שהיא לא יכולה לקום? שכתוב, נפלה לא תוסיף קום, בתולת בת ציון. ולמה היא לא יכולה לקום? אדם, כמה כוחות יש לאדם? אנחנו לא איזה, אנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים, אנחנו לא כל כך חזקים וגיבורים. אם מקבלים הרבה חצים, נופלים. ואז שאלה, מה התיקון? מה עושים שנופלים חלושות וכבר אין כוח? וזה מה שרבנו אומר, ואני רופא אותה. אני רופא את הבת מלכה, וזה בעצם, בזה רבנו חתם את הסיפורי מעשיות. שהצדיק, צדיק האמת מרפא את הבת מלכה. זה, יש לצדיק, יש את הכוח לרפות אותנו. יש כמה בחינות, נראה בהמשך, יש כמה בחינות שהוא יכול לתקן אותנו. אבל אחד הבחינות זה שהאדם כבר אין לו כוחות, אין לו כוחות מצד עצמו. אין לו כוחות כבר מצד עצמו, אז הצדיק בא ונותן לו כוחות. הוא מאיר בתוכנו, הוא מאיר בתוכנו כוחות. עצם המציאות שאנחנו שורדים, לא מתייאשים, ומצליחים עוד פעם לקום על הרגליים, צריך לדעת, אנחנו לא רואים איך זה קורה. פתאום אדם לפעמים מגיע באמצע היום למצב, הוא אומר, זהו, בורא עולם, אין לי כבר כוח לנשום, אין לי כוח כבר לחיות. זהו, אני רוצה להיכנס למיטה,
אני אגיד, אם הוא נשוי, הוא אומר, אני רוצה להגיד לאשתי, אני מכין פה כמה מיכלים של כדורי שינה, כל כדור שינה זה 12 שעות שינה ודאית, אני כל יום אני לוקח כדור שינה, את רואה שאני מתעורר, תכיני לי מים, קצת לאכול, כדי שאני אחזיק את הגוף, גמרתי לאכול, אני לוקח עוד כדור, לא עוד 12 שעות. מתי שיבוא משיח, תגידי לי, אני אפסיק לקחת את הכדורים. לא רוצה להכיר את העולם, אנשים כבר לא רוצים להכיר את העולם, מרוב מה שעובר אליהם. אבל הפלא הוא, ושמעתי לפני שנים, שמעתי מהרב שאמר, שמשיח, רבנו אמר את זה, משיח יספר, יגיד לכל אחד מה עבר איתו, אנחנו בעצמנו נתפלא איך שרדנו את כל זה. עכשיו אנחנו בתוך המהלך, אנחנו לא יודעים את זה. אז רבנו אומר שאנחנו בעצמנו, יהיה לנו פליאה מאיפה היה לנו את הכוחות האלה, לעבור את זה. כשאדם נמצא בתוך המהלך, הוא לא יכול לראות את זה מהצד. עכשיו זה בתוך המהלך. אז רבנו פה מלמד אותנו יסוד ראשון, ואני רופא אותה. רבנו אומר, קודם כל שצריכים לדעת, מי שנותן לנו כוח לשרוד את כל זה, זה חייב לבוא מהצדיקים האמיתיים. יש בחינה של צדיק האמת, יש בחינה של צדיקים אמיתיים, שהם עוזרים לנו, אם זה בתפילות, גם כשהם עולים לגן עדן, אחרי 120 שנה, כתוב בכל הספרים הקדושים, הם עומדים כפשוטו ומתפללים, הם יודעים מה שקורה איתנו, הם ממש יודעים כל מה שעובר עלינו, ומחזקים אותנו ומאירים בנו, ונותנים לנו כוח, קודם כל לשרוד, לעבור בשלום את התקופה הזאת. בלי הסיוע של הצדיקים, אנחנו במקרה הטוב, על 13 עד 20 כדורי הרגעה במשך היום. זה כל רבע שעה, דבר לוקח איזה קלונקס או ציפרלקס, רק בשביל להירגע מכל מה שקורה. היכולת שלנו לעבור, זה בא מכוח שהצדיקים מאירים בנו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אמרנו קודם, הסמך מהם, היצרה, ירח חיצים בבת מלכה. אמרנו, החיצים זה בחינת מידת הדין, שזה האבונות שלנו. ודרך אגב, האבונות זה לאו דווקא בגלגול הזה, זה יכול גם מגלגולים אחרים. זה נמשך עד חטא אדם הראשון. הוא יורא, אז שרבנו אומר, ולמה אני יכול לרפות את הבת מלכה? כי אני יכול לראות חץ, ואני יכול גם להחזיר את החץ. וגם אם הוא פוגע, אני יכול להחזיר אותו. עכשיו, בליקוטי הלכות, בהלכות תולעים, הלכה ד', אבל אתה שואל, אומר, הבת מלכה כבר ספגה כל כך הרבה חצים. ומה אתה מרפא אותה בזה שאתה יכול לראות חץ וגם להחזיר אותו? בשביל אתה צריך לראות חץ. יותר טוב, תוציא ממנה את החצים שירו בה. מה הנקודה שהצדיק יכול לעסוק בתיקוננו, זה זה שהוא יכול לראות חץ וגם להחזיר אותו. אל תירא ואל תחזיר. מספיק יש לנו חצים. בוא תרפא, תוציא איתנו את החצים שירה לנו. אז זה רבי נתן שואל את השאלה הזאת, מדוע רבנו אומר שהצדיק יכול לעזור לנו בזה שהוא יכול לראות חץ ולהחזיר אותו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שרבנו אומר שיש היה למלך האכזר שירה בה 10 מיני חצים. 10 מיני חצים. אז רבנו מסביר, מה זה 10 מיני חצים? מה זה 10 מיני חצים? אז רבנו אומר כך, החץ הוא מין אחד. זה לא שעשה חצים מעץ כזה או מברזל כזה, לא. כולם עשויים באותו אופן. אז למה זה 10 מיני חצים? אז רבנו אומר, זה לא באמת 10 מיני חצים, זה 10 מיני רעלים וסמים שהוא מושך אותם על החצים. בזה זה הופך את זה 10 מיני חצים. זאת אומרת, ברעל, בסם או ברעל שיש בחצים, בזה זה 10 מיני חצים שננעצו בנו. אז רבנו אומר, והמלך האכזר ירה בה 10 מיני חצים עם 10 מיני סמים, 10 מיני רעלים, ואני יכול לראות, ואני יכול להחזיר את זה, יכול להחזיר את זה כשזה היה בדרך, אני יכול להחזיר את זה כשזה פגע בה, אבל החצים שלי הם משוחים בסמי מרפא. זאת אומרת, זה ההבדל בעצם בין החצים של הצדיק ובין החצים של הסמך מהם. החצים של הסמך מהם זה 10 מיני רעלים. החצים שלי זה 10 מיני רפואות. מרפואות. לפני די הרבה שנים, שאלתי את אחד מזקני ברסלב, אמרתי לו, מה רבנו בעצם מספר פה? מה זה העניין? מה בהלכה למעשה רבנו מתכוון? אז על פי הלכות ההלכות שהזכרנו, הלכות תולעים הלכה ד', רבי נתן מסביר דבר נפלא ומופלא מאוד.
למה רבנו אמר שכדי לרפות הוא יכול גם כן לראות חץ ולהחזיר אותו? אני מסביר רבי נתן שהבחינה של הצדיק שיש לו בית דין משלו. יש לו בית דין משלו, ובית דין אמיתי, זה לא בית דין כאילו. יש בית דין, וכשיש כתרוג על האדם, הצדיק לא מבטל את הכתרוג. אלא מה הצדיק אומר? אני, בסדר, אז מגיע לו תיקון, מגיע לו עונש, הוא צריך לעבור משהו, אני אעשה את זה. זה נקרא שיש לו בית דין משלו. והפירוש של הדבר, שלצדיק יש כוח לקחת אחריות על התיקון של האדם, והצדיק לוקח את האחריות הזאת ואומר, אני אראה בו את החץ, והוא תחת אחריותי. בצורה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש כוח וזכות לצדיק. או איזה צדיק יכול לעשות בית דין משלו? אותו צדיק שיכול לראות חצים ולהחזיר. זה הכוונה, יורה חצים ומחזיר. רבנו רמז לנו בנקודה הזאת שהוא יורה חצים ומחזיר אותם, שהוא יכול, יש לו את הכוח, לראות את החצים, זאת אומרת, הוא קיבל את הכוח של לפעול במידת הדין. כי הקדוש ברוך הוא חפץ במידת הדין, הוא ברא את העולם במידת הדין. הוא שיתף את הרחמים, לא ביטל את הדין. הוא רק שיתף בתוך זה את הרחמים. ומידת הדין זה, שרבנו אמר, אני יכול לראות חצים. הכוונה, אני, מידת הדין אצלי, כביכול לומר לסמך מהם, בסדר, זה העבודה שלך. על הנשמות האלה, תכף נראה מי, אני לקחתי אחריות. הוא באמת יורד את החיצים. רבנו לא אומר כאילו, באמת הוא יורד את החיצים. אז מה, באמת, אם נדע שרבנו יורד בנו חץ ולא סמך מהם, הרגשה יותר טובה, זו הרגשה יותר נעימה שהצדיק יורד בנו חץ ולא סמך מהם. אבל אחרי הכל, בסופו של דבר, כשהחץ מגיע, אז אדם סופג ומקבל את החץ. אז רבנו אומר, אבל זה מין אחר של חיצים. פה יש סמים שהם רעילים, ופה יש סמים שהם רפואה. מה, עדיין זה משל. מה רבנו מתכוון? אם אנחנו מתבוננים, היום אנחנו לא כל כך מכירים את שיטות הלוחמה בחצים, אבל קצת אנחנו יכולים לדעת. כשיורים חץ, זה פוצע את האדם. זה לא נעים. הפצע זה דבר לא, בוודאי זה דבר לא נעים. אבל מה יותר מסוכן? הפגיעה של החץ? או הרעל שנכנס לתוך הגוף של האדם בשעת היריעה. בוודאי שהרעל הרבה יותר מסוכן. הסכנה הגדולה זה הרעל שנכנס בשעה שיורכת. אז אמר לי אחד מזקני ברסלב לפני הרבה שנים, רב פסיוחה בר לב, אמר לי דבר נפלא מאוד. אחר כך גם הרחבנו את זה, שמענו עוד, אבל... אז אמר לי דבר נפלא מאוד. הרי זה עדיין לשון משל. הוא אומר, עצם החץ זה הצמצום שאדם צריך לעבור. כדי לתקן, זה מה שהוא צריך לתקן, הוא צריך לעבור צמצום. פה הוא מקבל ביזיון, פה הוא נכשל, פה עובר איזה ניסיון, וקושי בהתמודדות. זה החיצים עצמם. מה זה הסמים המשוכים על גבי החיצים? זאת אומרת, הסמים זה מה שקורה לאדם בפנימיות שלו, מה שמתפשט בתוך הגוף, נפש, רוח, נשמה, שמתפשט בתוך האדם, שהוא מקבל את הצמצום. כשאדם נמצא חס ושלום תחת הנהגת הסמך מהם, בכל יריעה ויריעה, בכל צמצום וצמצום, היצר הרע רוצה להכניס את האדם, למה? יש סולם, השאלה כמה אדם מתחבר עם הסמך מהם, ככל שיתחבר איתו יותר, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשול תחתיות. מה זה הסולם של זה? בהתחלה האדם מתחיל להיות כבר כבד בלב, יש לו כבדות, הוא כבר לא כל כך יכול לתפקד. עלה לדרגה, התחיל קצת להיות עצוב. עוד דרגה, מיואש. עוד דרגה, לא רוצה לחיות. זה הסמים הרעלים שהיצר הרע מכניס בנו, זה הדעת של הסתרא אחרא. ומה זה הדעת של הסתרא אחרא? אם אני עובר כאלה ניסיונות, אז בורא עולם שונא אותי ולא רוצים את התשובה שלי. עכשיו, לא רק בורא עולם שונא אותי, גם כל האנשים שאני מכירים, אני מכיר שונאים אותי. גם המשפחה שלי שונאת אותי, ואני לא מסתדר, והפרנסה לא הולך לי. אתה רואה, הכל לא הולך לי לא טוב. ואז, שלב אחרי שלב, מה היצר רוצה להכניס את האדם? לדיכאונות, דיכאונות עצומים. זה הרעלים של היצר הרע. הרעלים של היצר הרע שמושך את זה הדעת דסיתרא אחרא. מה זה דעת דסיתרא אחרא? בורא עולם שונא אותי, אף אחד לא אוהב אותי, ואני הכי לא מוכשר שבדור, ואין לי מה לעשות עם זה. ואז האדם לא מתאבד רק בגלל שהוא פחד, כי אמרו לו שאם הוא מתאבד הוא יקבל אנשים קשים. אז מצד הפחד הזה הוא לא מתאבד. אבל אם הוא מצידו, כבר אומר, די, אני כבר לא רוצה לזה, לא רוצה בכלל את העולם הזה, לא רוצה להכיר את העולם הזה. זה כשאדם מקבל את החיצים מהסתרא אחרא. מה זה הסמים המרפים? וזה פלא גדול מאוד הנקודה הזאת. כשאדם בא לצדיק
מתי קובעים כמה חיצים אדם יקבל? בראש השנה, זה יום הדין. ביום הדין קובעים לאדם כמה חיצים יקבל. בדור שלנו זה מתחיל מ-10 חיצים ביום. מי שמקבל 10 חיצים ביום צריך להגיד תודה. זה נקרא שהוא בהנהגת חסד, ב-10 חיצים ביום. אדם יקבל חיצים. ובאמת אנחנו רואים כמה חיצים עוברים. עכשיו, מישהו אמר לי, אני לא נוסע יותר לאומן. אמרתי לו, למה? אמר לי, תראה, לא היה לי חיים הכי קלים לפני שנסעתי לאומן. איך שנסעתי לאומן, זה התהפך עליי, כאילו הזמלתי עוד קומנדו שילחם איתי, של ניסיונות, של איסורים, וכן הלאה. ובאמת הרבה פעמים רואים את זה, בפרט, כמו שאנחנו מתקרבים לגאולה, זה הולך ומתגבר. מה הפלא הגדול, שצריך לשים לב לזה, איך אנחנו עוברים כאלה דברים, כאלה ניסיונות, כאלה קשיים, מי שמקורב לצדיק, רק מקבל יותר דת ורפואות לנפש שלו, וזה הפלא הכי גדול. האדם לכאורה בפשט אין לו בכלל סיבה להיות בשמחה, בתקווה או באיזושהי התחזקות. האדם שמקורב לצדיק, רואים ככל שהוא מקבל יותר, ככה הוא מסתכל על זה עם דת יותר, הוא מקבל יותר אמונה, ולא רק זה, הוא מקבל יותר תקווה. עד כדי כך שרבנו אמר שלפני הגאולה אז העולם יהיה מחולק למשוגעים ולנורמלים. מי שמקורב לרבנו הוא בוודאי משוגע. אתה משוגע, אתה לא שומע את החדשות, מה שאתה עובר, עכשיו נרחיב את זה, אתה לא שומע שזה האסונות הכי גדולים הולכים להיות, עוד מעט תהיה מגפה שלא יישאר שום בעל חי בכדור הארץ, ואם לא זה אז יהיה פצצת אטום, אם לא יבוא איזה כוכב יחריב את כדור הארץ. איך אתה עוד הולך עם תקווה, עם שמחה? זה נקרא משוגע בדור שלנו. בן אדם ש... אבל מה היצרה לא יודע? שהסמים, המרפים של הצדיק, הם כל כך מופלאים, שאדם לפעמים רואים, עושים אותו פה בעולם הזה, כבר הרב אמר, מעבירים אותו חג פורים. כל יום מעבירים אותו, וזה יש שיר של ילדים. מי ייתן שכל יום היה פורים? אז הרב הסביר, מה זה כל יום פורים? פורים זה מלשון פירורים. את הדור שלנו עושים פירורים פירורים. מעבירים את האדם כל כך הרבה דברים. והפלא הגדול זה, איך בכלל אנחנו שורדים, אבל באמת לא רק שאנחנו שורדים. כל יום האדם יש לו יותר אמונה, יותר מתחזק באמונה, יותר דעת, יותר תקווה, יותר שמחה. אז לכן, הרבה פעמים רואים חסיד ברסלב, אומרים לו, אתה משוגע לגמרי, זה לא הגיוני שאתה בכלל זה, תאמין שזה, שיהיה טוב. איך אתה בכלל יכול להאמין שיהיה טוב? הנקודה הזאת, זה בעצם, הכל זה נמשך מראש השנה של הצדיק. זה כל הבחינות, זה הפעולה שהצדיק עושה איתנו, זה נמשך מהבחינה הזאת, מהנקודה, שהצדיק נותן לנו יותר ויותר שמחה. הרבה פעמים הזכרתי את זה, אני חושב שפה לא, ויש ימים בשבוע שאנחנו קצת נוסעים, ראיתי, אנחנו מגיעים לכל מיני מקומות בארץ, ברור השם, נמסור שיעורים, ראיתי מקומות שקשורים עם רבנו ועם הרב, זה ממש פלא גדול מה שקורה שם, זה פלא, אנשים נמצאים בכאלה התמודדויות, בכאלה קשיים, מאיפה אתם שמחים בכלל? על זה צריך בדיקה פסיכיאטרית, על זה שאתה שמח, שאתה מאמין שיהיה טוב, אבל זה, כל זה נמשך מראש השנה של רבנו. כל הבחינה הזאת זה נמשך מהמתקת הדינים, ממקום כל כך גבוה, שההמתקה הזאת זה לא מבחינת משהו שאנחנו בכלל מבינים, כי זה נגד ההיגיון, נגד הטבע. שיעבור עליך כל כך הרבה, ועוד אתה תהיה כל הזמן בהתחזקות ובשמחה וכן הלאה. ובראש השנה של הצדיק, אז כל אחד שמגיע, דנים אותו. ראש השנה זה יום הדין, זה כל באי עולם עוברים לפניו בדין בראש השנה. ויודע שאנחנו עוברים בדין. ורבנו, בבחינת, הוא לא מוותר. אתה צריך לקבל, אתה תקבל. מה אתה צריך? 500 חיצים? תקבל 500 חיצים. 1,000 חיצים, תקבל 1,000 חיצים. אבל אם זוכים להתחבר עם הנקודה הפנימית, זה באמת לא קל, אבל אם זוכים להתחבר עם הנקודה הפנימית, האדם מתחיל יותר ויותר להבין ולהפנים לתוכו, כל החיצים זה הרפואות הכי גדולות שיש בעולם. והרפואה זה דעת. לכן בהרבה תורות בלקוטי מרן, רבנו מתחיל דע. אתה בלשון של דע. מה זה העניין של הדעת? העניין של הדעת זה שכמו שאמרנו, אדם מקבל יותר ויותר אמונה ותקווה והתחזקות,
והמעברים שעוברים על האדם, מה שאדם עובר אחרי שאדם היה בראש השנה של הצדיק, מה שעובר על האדם זה הכל נמשך מסוד שנקרא היקיפו בהלכות עד שהגיעו לצרת הבת. מה זה היקיפו בהלכות? יש מעשה שכתוב בגמרא במסכת יבמות, יש הלכה, יש נושא הלכתי שנקרא צרת הבת, בהלכות יבום יש נושא כזה, זה שנקרא צרת הבת. באמת צרת הבת על פי ההלכה אסורה, אבל בית שמאי אמרו שהיא מותרת, והשמעו על חכם גדול מאוד, דוסה בן ארקינס, שמעו עליו שהוא מתיר את צרת הבת. עכשיו הוא היה חכם מאוד גדול מאוד, החכמים לא הבינו איך, מה דוסה בן ארקינס פוסק הלכה נגד בית הלל, לא הבינו את זה. אז ניגשו אליו, ואז רבן אומר, לא רבן, הגמרא אומרת, היקיפו בהלכות. הם שאלו אותו שאלות מסביב סביב, כדי שלא יבין שהם באו לשאול אותו בעצם את העניין, מה הוא סובר בדין של צרת הבת. היקיפו בהלכות עד שהגיעו לצרת הבת. ושאלו אותו, כבוד הרב, זה היה רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, היו ניגשו אליו. אז שאלו אותו, כבוד הרב, מה הרב סובר בדין של צרת הבת? אמר, צרת הבת אסורה, כמו בית הלל. אז אמרו לו, שמענו בשמך שאתה מתיר את, אתה אומר שצרת הבת מותרת. הוא שאל אותם, מה שמעתם? דוסה או שמעתם בן ארקינס? אז אמרו לו, לא, שמענו בן ארקינס. רק שמעו בן ארקינס, מיד יחסו את זה לדוסה בן ארקינס. זה אבא של רבי חנינה בן דוסה. אז יחסו את זה ישר לזה. אז אמר להם, לא. אז ככה בלשון הזה אמר להם, יש לי אח קטן, יונתן בחור השטן, והוא מאנשי בית שמאי, והוא אומר שצרת הבת מותרת. ואני אומר לכם, אל תלכו אליו. בירושלמי כתוב שהוא אמר להם כן ללכת, אבל בבבלי כתוב, מה אל תלכו אליו? הוא אמר להם, למה שלא תלכו? יש לו 300 קושיות לשאול אתכם בצרת הבת, ולהוכיח לכם שצרת הבת מותרת, ולכן אל תיכנסו איתו בכלל. הוא חריף כל כך, אל תיכנסו, למי הוא אמר את זה? לרבי עקיבא, לרבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה, מגדולי החכמים. הוא אמר, אל תיכנסו איתו לוויכוח. אז הוא אמר להם, ואני קיבלתי שחגי ומלאכי, שהיו נביאים, ישבו על השאלה הזאת, על הסוגיה הזאת, ואמרו, צרת הבת אסורה. אז אל תאמינו לו, אל תקבלו ממנו. גם הוא יוכיח לכם באלף הוכחות, יש לי קבלה מהנביאים שאסורה. הגמרא אומרת שיש דעה שהם ניסו להתחמק ממנו, מאח שלו, יש דעה שהם כן רצו לפגוש אותו. כשהם פגשו אותו, אז הם פגשו אותו. אז יונתן בן ארקינס, אח של דוסה בן ארקינס, אמר להם, מה באתם לשאול אם צרת הבת מותרת או אסורה? אז הוא אמר לרבי עקיבא, אמר לו, אתה עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד קצהו ומכריזים עליך בשמיים, ועדיין לא הגעת למדרגת רועי בקר. איזה חריפות היה שם בשיחה. רבי עקיבא, מה רבי עקיבא אמר לו? הוא אמר לו, על מה אתה מדבר? למדרגת רועי צאן עוד לא הגעתי. זה לא למדרגת רועי בקר. הרבה דנים מה הוא התכוון, מה הוא התכוון להגיד. על העניין שלנו, יש כזה, רבנו בתורה למד, בכמה מקומות מזכיר את זה, בעיקר בתורה למד, הוא אומר, יש כזו סוגיה בפנימיות שנקראת, היקיפו בהלכות עד שהגיעו לצרת הבת. מה זה בפנימיות, העניין של צרת הבת? בפנימיות, הבת זה הלב, הבן זה המוח, הבת זה הלב. צרת הבת זה שאין לנו, לא מרגישים כלום. אדם רוצה להתקרב, אבל לא מרגיש חיבור, הכל פעם לא חיבור, בוודאי רחוק מחיבור שלם עם הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר שהצדיק מקיף אותו בהלכות. מה זה בהליכות עולם? מקיף אותו בסיבובים, סיבובים, שזה החיים שלנו. זה כל המציאות של החיים שלנו. זה מה שהאדם יבוא כדי הכל, לאן להגיע? לרפואת צרת הבת. כדי לתקן בעצם את הלב שלנו, לתקן את הלב שלנו, אי אפשר להגיד לבן אדם, ללמד אותו איזה נושא שכלי עיוני, תלמד אותו טוב ואתה תתרפא. למה לא? מכיוון שהמוח זה בחינה אחת, המחשבות שלנו זה בחינה אחת, הלב זה בחינה אחרת. האדם יכול לדעת את הדברים הכי נפלאים והכי אמיתיים בעולם, והלב מרגיש בכלל אחרת. יש פירוד בין המוח ללב, והפירוד הזה זה נקרא צרת הבת. זה הצרת הבת. אז רבנו אומר, כמה סיבובים האדם צריך להסתובב בכדור הארץ,
כדי לתקן את צרת הבת. ומה עם הסיבובים? הסיבובים שרק הצדיק יודע איזה תיקונים אנחנו צריכים לעבור, ומה כל אחד ואחד צריך לעבור כדי להגיע לנקודה של רפואת, של רפואת הצרת הבת. הסיבובים האלה, זה נקרא יקפו בהלכות, הסיבובים האלה, זה נקבע בראש השנה של הצדיק. בראש השנה של רבנו נקבע הנקודה הזאת, לכן מי שהיה אצל רבנו, במפרט שבור השם ממשיך להתחזק, זה לדעת כל מה שעבר על האדם כל השנה, כל רגע ורגע, בכל בחינה ובחינה, הכל נמשך מראש השנה של רבנו. והכל זה בשביל להמשיך רפואות לאדם, כדי להביא אותו לתיקון צרת הבת, שזה תיקון הלב. צרת הבת, מה זה צרת הבת אסורה? כל עוד יש קליפות, אז המוח לא יכול להתחבר עם הלב. עדיין לא יכולים לחבר את הבחינה הזאת. זה מעניין שיש חלק מהמפרשים שיונתן בן ארקינס, הוא מאוד שיבח את רבי עקיבא, אמר לו, אתה עקיבא שמכריזים עליך מסוף, בשמך הולך מסוף העולם, מסוף העולם. הוא חיבד אותו. אמר לו, עוד לא הגעת לעורר בקר. הוא אמר, עם ישראל נמשל לצון ובקר. אמר, לא הגעת להיות למדרגת רועי בקר, אומר, אתה עוד לא יכול לתקן את נשמות ישראל. עם כל התורה שלך, אתה לא יכול לתקן את נשמות ישראל, בבת הנשמות הגדולות שקשה לתיקון. אמר להם, אז רבי עקיבא, בענבה שלו, אמר לו, על הנשמות הגדולות אתה אומר שאני לא יכול לתקן, את הקטנים אני לא יכול לתקן. את עצמי אני מחפש תיקון. זה היה מבחינת הצדיק האמת, שהוא בשיא הענבה והשפלות. אז זה פירוש אחד, מה היה השיחה ביניהם, בין רבי עקיבא לבין יונתן בן אורקינס. אבל הנקודה שלנו, זה ההכנה שלנו לראש השנה, ההכנה שלנו זה לבקש, וזה כל שנה צריך להיות יותר עמוק בתוכנו, יותר בבחינת השווי ללב, שאנחנו נכנסים, כמו שרבי נתן אמר לרבנו, רבנו תכניס אותי לשק שלך ותקשור, תקשור חזק, אני לא למה רבי נתן, אתה רוצה לי, זה לשון, תקשר אותי איתך, אל תעזוב אותי. אתה רואה שהוא צדיק האמת, אל תעזוב אותו. מה רבי נתן אמר לו, תכניס אותי לשק? רבי נתן אמר פה דבר עמוק. הוא אמר לו, רבנו, כשאנחנו עוברים ניסיונות וקשיים והתמודדויות, מי יודע מה ילד יום? מי יודע איזה מוח אני יכול לקבל מחר, איזה מוחין לקבל מחר שאני אחלוק עליך, שאני אעזוב אותך. תקשור אותי, בנקודה הזאת קח ממני את הבחירה. לעזוב אותך, אל תיתן לי בחירה. בנקודה הזאת אני מבקש שאני עולם לא ייפרד ממך. אז יש אנשים רגישים בדור שלנו שהם מפחדים מקשירה בסכים. זה לא כל אחד, יש כזה מחלה של מצוקה במקומות סגורים. מה? איך זה נקרא? קלסטרופוביה. כן, קלסטרופוביה. זה אנשים מפחדים להיות במקומות לזה. אז חשבנו, אז מה נגיד היום לרבנו? יבוא בן אדם לציון של רבנו ויגיד לרבנו, תקשור אותי לשק, יש אנשים שמפחדים אפילו להגיד את זה. אפילו בתור זה, מפחדים להגיד את זה. אז בשנה שעברה סיפרנו, זה היה לפני קצת יום 10 שנים, ביקרתי איזה ידיד שאני מכיר אותו, היה לו בית ברוך השם עם חצר, אבל היה במעצר בית, אז באתי לבקר אותו במעצר בית. אז דיברנו, אחר כך שלמדתי להיפרד ממנו, אז הוא ליווה אותי עד השער של החצר, ואמר לי, תשמע, אני לא יכול ללוות אותך יותר. הוא כזה התנצל, אני לא יכול ללוות אותך. אמרתי לו, למה לא? כמה מטרים מהרכב. אז הוא הראה לי תכשיט מאוד יפה, פניתי מה הגבר הולך עם תכשיט, צמיד מאוד מאוד יפה. הוא אומר לי, אתה רואה, זה צמיד שנתלו לי, מדינת ישראל נתלו לי את זה במתנה. הפרקליטות נתלה לי את זה במתנה. אמרתי לו, מה זה הצמיד הזה? הוא אומר, תראה, הצמיד הזה זה נקרא צמיד אלקטרוני. אני, הצדיק הזה, יש בו איזה שביב של מחשב, יש לי תחום שאני יכול ללכת בו. ברגע שאני יוצא מהתחום הזה, זה מצפצף בתחנת משטרה, תוך, הוא אומר, אם לא הייתי חושב שיצרו אותי, הייתי מראה לך דבר מעניין. תוך 3 דקות, 4 ניידות פה. הם יצרו אותי, אז אני לא יכול להראות לך את זה. אז אמרתי לו, אמרתי לידיד שלי, הוא ברור שם, הוא ברסלבר, אז אמרתי לו, תראה, למדתי דבר נפלא מאוד. אמרתי, העניין של הצמיד האלקטרוני, זה ממש דבר נפלא. יש בזה רעיון עמוק מאוד. כל דבר בעולם. עכשיו שבאים לרבנו, מי שיכול לבקש להיות בתוך השק של רבנו, אין בעיה. אבל אדם יכול לבקש שיטה חדשה, צמידים אלקטרונים. להגיד לרבנו, רבנו, אני, ברוך השם, אני נמצא איתך, ימי ראש השנה, מי שזה בעזרת השם יהיה על הציון, אומרים תיקון הכללי, החברים, ברוך השם, יש אור גדול, יש התעוררות של תשובה. אבל אדם צריך לזכור,
זה שברוך השם, אנחנו עושה בתשובה, אדם חוזר הביתה, הוא יכול לחזור לאינסוף שטויות ודמיונות והבלים, ומי יודע איזה חיצים הוא הולך, הוא צריך לקבל. מה צריך להגיד לרבנו? להגיד לרבנו, רבנו, יש עכשיו שיטה חדשה. רבי נתן בזמנו אמר שתקשור, תכניס אותו לסק שלך. אנחנו מפחדים מסקים. מי שמפחד, מפחד מסקים. להגיד לרבנו, רבנו, תשים לי צמידים אלקטרונים. על הידיים, על הרגליים. הזיק? כן. הזיק אלקטרוני. אולי, אולי, אי אפשר להגיד צמיד אלקטרוני, לא יבינו את זה? לא, הזיק זה יותר מסביר את זה. לא, אני מבין, אבל אתה יודע, שנדבר בלשון זה נעימה עם רבנו. לא, אבל, טוב, אני יושב הכי טוב, להסביר לרבנו את העניין של הזיק אלקטרוני, אבל נגיד לו, אנחנו נשתמש בצמידים, אז יותר נעים לנו ככה. אני אגיד לרבנו, בציון, לא להתבייש, רבנו, שים לי צמידים, הזיקים אלקטרוניים על הידיים, על הרגליים, על האוזניים, על העיניים, על הפה, על המוח. עכשיו, ברגע שאתה רואה שאני עושה שטות, איזה שטות? שיהיה איזה תחנת משטרה של המלאכים, שישר זה יצפצף שמה, תזניק אליי ארבע ניידות של מלאכים, שלא יתנו לי בשום פנים ואופן ללכת לעשות שטויות. אתה רואה שהרגליים שלי הולכות לעשות שטויות? מיד אני רוצה ארבע קבוצות של מלאכים שיעצרו אותי, בשום פנים ואופן, לא יתנו לי ללכת לעשות את העבירות האלה. אני רוצה להגיד משהו מניסיון, גם שלי, גם של אחרים. אדם אומר את זה לציון, זה פועל. לא, לא נותנים לו, לא. אם מישהו רוצה קצת לעשות עבירות, אז שידלג על התפילה הזאת. שייסע לראש השלה וזה, אבל שלא ידלג את התפילה הזאת. למה? אחר כך לא נותנים לו לעשות עבירות. זה דבר פילי, הנקודה הזאת. הדבר הזה, לבקש להתחבר. לבקש להתחבר עם הצדיק. ברוך השם, היה לי איזו שיחה, יהודים מאוד חשוב בירושלים אתמול. והרבה שנים אנחנו זוכים לנסוע ומקורבים, ראינו דבר, היה בתוך השיחה, היה לנו בירור נפלא מאוד. ראינו דבר פלא. אדם שיתחבר עם רבנו, יתחבר עם חברים שהולכים בדרך של רבנו, ומשתדלים, כל אחד משתדל, ואם זה בתפילה, בתיקון הכללי, בהתבודדות, שיחות חברים, היינו דבר מופלא מאוד. אף אחד לא נופל. ואם הוא נופל, גם זה חלק מההלכות להגיע לצרת הבת. אז היה צריך לקבל איזה ביזיון, היה צריך לקבל איזה, אבל גם זה לטובה. ברגע שאדם קשור, ברגע שאדם קשור עם רבנו, עם הדרך הזאת, זה, ככה, אותו יהודי אמר לי, הוא תמיד חכם מאוד חשוב, אמר לי, מי שמחובר עם רבנו ולא עוזב אותו, בפרט שיש התחזקות בלימוד, בשיחות חברים, בתפילה, אמר לי, אני רואה, זה בני הגאולה, זה דור הגאולה. מי שנמצא בדרך הזאת הוא כבר בגאולה. רק בשביל להרחיב את זה וזה, כל הגאולה תהיה בעצם, שיתחילו להיות בעם ישראל, בכלל עם ישראל, עוד, עוד, עוד חבורות שמקושרות עם רבנו, עוד ישיבות, עוד כוללים, עוד שיחות חברים, עוד התחזקות. אדם שבמהלך הזה הוא במהלך הגאולה. אבל נפלתי, נצטמצמתי, כן, זה צרת הבת, זה ההלכות של להגיע לצרת הבת, לתאר לך את הלב לגמרי מהצרות ששורים לך על הבת, על הלב שלך. אבל ברגע שאדם יודע, מבין, מה, אולי מחר בבוקר אני אעשה שטויות, אני יודע מה, איזה יצרה יהיה לי מחר בבוקר, אז זה אין לנו אחריות, אנחנו לא יכולים איזה, נלחם, נעשה מה שאנחנו יכולים, אבל מי יודע מי, מה. אבל אדם צריך לקבוע בדעתו, אני לא עוזב את הצדיק, ואת ה, תמיד מחפש אנשים שאני יכול להתחזק איתם ביחד, העניין של השיחות חברים, העניין של התפילה, העניין של ההתבודדות, אז הוא אמר לי, זה מי שנמצא בנקודה הזאת הוא כבר בגאולה. מה שאתה עוד לא רואה, לא שומע את תקיעת השופר, הוא אומר כדי להכניס עוד יהודים לתוך המהלך הזה. כי זה כבר ממש מהלך הגאולה. אמרתי לו, ברוך השם, אמרתי לו, אני מאוד מסכים איתך. רואים שמגיעים ממצבים כאלה, ממקומות כאלה לצדיק, ורק מחזיקים מעמד עם הצדיק, איזה רפואות מופלאות הצדיק ממשיך על האדם. זה באמת זה ניסים. זה נמצא ביום יום שלנו, אז אנחנו לא שמים לב לזה. אבל למעשה זה זיק הצדיק, לזיק השכינה. כן. ברוך השם. בשמחה. אז הנקודה שלנו זה בימים האלה, להגיד לזה, לבורא עולם, בתפילה, לא משנה איך שאדם יהיה זה, בכל אפשרות, להגיד את זה לצדיק, אנחנו רוצים שזה יהיה מקומנו לקבוע בזה יתד בלימות.
מה, אני אעלה, אני ארד, אני אסע למזרח, אולי אני אסע למערב, אני לא יודע איפה, איזה סיבובים אני צריך לעבור בשביל התיקונים שלי, זה אנחנו לא יודעים. אבל מה שלא יהיה, לא לעזוב את הצדיק ולא לעזוב את החברים ולא לעזוב את הדרך של התפילה והרצונות וההתבודדות, זה דבר נפלא מאוד. מי שקובע את זה בדעתו, בוודאי יזכה לגאולה שלמה. בוודאי יזכה לתיקון השלם. יעבור מה שיעבור, אבל האדם זה, האדם יזכה לזה. בנקודה הזאת, אחד הדברים המאוד מאוד מהותיים ויסודיים שכתוב הרבה בספרים הקדושים, זה קשור לאיזה בירור בדעת. בירור מאוד מאוד חשוב בדעת, ונגיד את זה דרך עניין של קריאת שמה, מצוות קריאת שמה. ידוע, בספרים הקדושים כתוב שמצוות קריאת שמה זה הייחוד הכללי. וכל מצווה זה נקרא ייחוד פרטי. בבחינה פרטית, ייחוד, בפשטות, מה זה ייחוד? ייחוד זה עוד התחברות, מחברים את הנשמה שלנו, את הלב שלנו עם הקדוש ברוך הוא, בעוד בחינה. אנחנו צריכים לחבר הרבה חוטים, הרבה נתיבים, הרבה צינורות, לחבר את שהלב שלנו יהיה מחובר בשלמות. כי אם האדם עדיין אוהב קצת את העולם הזה, לא אוהבים הרבה, אבל קצת אוהבים את העולם הזה, אז אדם בבחינה הזאת הוא לא מחובר, הוא עדיין לא מחובר. אז כל פעם אנחנו מתחברים עוד קצת עם הקדוש ברוך הוא, אז בכל מצווה, שאדם עושה מצווה, אז באופן פרטי יש לו עוד נקודת חיבור. אז אבל כתוב בספרים הקדושים, שמי שרוצה לראות את זה, בתחילת הספר צדקת הצדיק, רבי צדוק מביא את היסודות האלה, שבמצוות קריאת שמע, ולכן היא כל כך יסודית וחשובה, אדם מחבר באופן כללי, חיבור כללי של הנשמה שלו, בעוד בחינה עם הקדוש ברוך הוא. לכן צריך לדעת שזה, קודם כל זה מצווה יקרה מאוד מאוד, מצוות קריאת שמע. זה מתנה גדולה מאוד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שבכל קריאת שמע, שאדם אומר בקריאת שמע, בכל מצוות קריאת שמע, אדם זוכה לקבל עוד מדרגה ועוד בחינה של חיבור עם הקדוש ברוך הוא. רק על ידי, אז הזוהר הקדוש אומר, שכל הכוח של דוד המלך היה ששתי צדיקים. דוד המלך, כל הכוח שלו היה מקריאת שמע. אומר, כל הניסים שנעשו לו, הוא היה מאוד מכוון בקריאת שמע, דוד המלך. וכתוב, חז"ל אומרים גם על דניאל. דניאל גם, כל הניסים שהיה עם דניאל בגלות בבל, עם נבוכדנצר, ובהמשך, כל זה היה שהיה לו מסירות נפש מאוד גדולה על קריאת שמע. זה מעניין, שחז"ל מציינים שהכוח של דוד והכוח של דניאל נמשך מזה שהם מאוד הקימו את מצוות קריאת שמע. לכן, קודם כל, באופן כללי לדעת את החשיבות של המצווה הזאת. זו מצווה יקרה וגדולה מאוד. עכשיו, ככל שאדם יודע יותר לכוון את הכוונות של המצווה, זה בוודאי שזה פועל יותר ויותר. מה שייך לנו בכוונות המצווה? איזה שייכות? יש כוונות על פי הסוד, אבל אנחנו לא כך מבינים כוונות על פי הסוד. למרות שנגיד בהמשך כוונה אחת על פי הסוד, אבל יש כוונה שהיא מאוד מאוד יסודית לכוון בשעת קריאת שמע. כשאנחנו אומרים שמע ישראל, לפי מה שכתוב בגמרא ובשולחן ערוך, מה אנחנו מכוונים? שמע ישראל, זה אנחנו מכוונים לעורר את כל נשמות ישראל לדיבור ולמה שעכשיו הולך להיות. זאת אומרת, אנחנו פועלים פעולה, בדיבור אנחנו פועלים פעולה. אנחנו מעוררים את כל נשמות ישראל, ובוודאי שהם מכוונים גם לעצמנו בעצמנו, שגם נתעורר לקראת האמירה והפעולה. אז שמע ישראל זה התעוררות, התעוררות שלנו ושל כל נשמות ישראל. והשם אלוקנו, אז כתוב בגמרא, בשולחן ערוך כתוב לכוון, הוא בעל הכוחות כולם. עכשיו, כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא בעל הכוחות כולם, וזה הכוונה, השם אלוקנו, מה זה בעצם, מה הכוונה? קצת להתבונן, מה זה הוא בעל הכוחות כולם? הכוונה שאין שום כוח בבריאה שזה לא יוצא מהקדוש ברוך הוא. אתה רואה פה מיליארד גלקסיות, אתה רואה פצצות, אתה רואה אוריקנים, כל מה ש... הכל זה מציאות, זה כוח השם. הכוח של השם, הפעולה של השם התלבשה במלבוש. אז יש מלבוש שנקרא כוכב, יש מלבוש שנקרא גלקסיה, מחשבים, לא משנה מה. כל הבריאה זה למעשה כוח השם. בכל דבר ודבר יש איזו בחינה של פרטית, של התנוצצות אור השם בדבר הזה. בזה אנחנו מבטלים את כל הבריאה בעצם למלכות השם. השם אלוקנו, בורא עולם, אתה נמצא בכל מקום. זה הכוונה, הוא בעל הכוחות כולם. זה כתוב בגמרא, שולחן ערוך לכוון, שאנחנו אומרים השם אלוקנו. כשאנחנו אמרנו השם אלוקנו, למעשה ביטלנו את כל הבריאה למלכות השם, למציאות השם.
אם כן, מה יש לנו לכוון נוסף שאנחנו אומרים השם אחד? הרי בעצם בשם אלוקים חז"ל לימדו אותנו. הכוונה, בעל הכוחות כולם, פירוש הדבר, הכל זה יוצא, נפעל, מאור השם, מלכות השם, מציאות השם. אז אם כך, מה אנחנו מוסיפים עוד שאנחנו אומרים השם אחד? שאלה ששואלים בשולחן ערוך, בגמרא שולחן ערוך כתוב, השם אחד, הכוונה בארבע רוחות השמיים ולמעלה ולמטה. שישה, זה נקרא שישה הקצוות. אז בכל מקום זה מלכות השם. לכאורה, בפשטות, הרי ברגע שאמרנו שכל הבריאה מתבטלת לשם כי הוא בא לקוחות כולם, גם כללנו, גם הפרדנו שבמזרח לא ובמערב כן, שאנחנו צריכים להוסיף את זה, יכול להבין את עומקם של הדברים. הרי ברגע שביטלנו את כל הבריאה, אז ביטלנו גם את המזרח, גם את המערב, גם את הדרום, גם את... הכל ביטלנו למציאות השם. לכן, הרי אם התורה נתנה לנו מצווה כל כך חשובה, ודאי שלא... לא אמרה מילים מיותרות. השם אחד, מה אנחנו צריכים לכוון בעומק כשאנחנו אומרים השם אחד? אז כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא מאוד. המילה אחד זה מרמז על אחדות ההנהגה. לא שיש אחד, מלך אחד, כי אנחנו אומרים אחד יחיד ומיוחד. יחיד זה שאין עוד שום מלך מבלעדיו. אבל אחד זה לא הולך על שהשם הוא רק אחד. יש כזה פירוש כן, אבל בעומק זה המילה אחד באה להגיד משהו אחר. ההנהגה פועלת על מהלך אחד. כל ההנהגה. פה אנחנו אומרים, אוקיי, בורא עולם עושה הכל. אבל יכול להיות שהוא עושה את זה בכמה מישורים, בכמה תכליות, בכמה כוונות, בכמה מטרות. השם אחד בא להגיד שכל ההנהגה כולה הולכת על דרך אחת, על מסלול אחד, ואין חריג מזה, אין יוצא מזה. מה זה האחדות הזאת? מה זה האחד הזה? מה זה בא להגיד? איזה מטרה אחת ודרך אחת? אז כתוב בספרים הקדושים שהכוונה היא כל מה שהשם עושה הכל לטובה. האחד זה מרמז שכל ההנהגה וכל המציאות, בורא עולם עושה את הכל הכל רק לטובת כל הבריאה. זה המילה אחד. אחד מהמקומות שאנחנו רואים את זה, הגמרא במסכת פסחים אומרת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אומרת הגמרא, ועכשיו הוא לא אחד? מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? מה, היום השם לא אחד? רק שיבוא משיח אז הוא יהיה אחד? זו שאלה, והעידן עליו אחד הוא. הגמרא שואלת את השאלה הזאת. מה אומרת הגמרא? אומרת הגמרא כך, היום אנחנו מברכים על הרעה דיין האמת, ועל הטובה, הטוב והמיטיב. לעתיד לבוא, הכל הטוב והמיטיב. הכל הטוב והמיטיב. זאת אומרת, נשים לב, אם מדייקים בלשון של הגמרא, במהלך של הגמרא, הגמרא היא אמרה, מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? על המילה אחד, שהוא יהיה לעתיד לבוא, מה המשמעות של זה? הגמרא, והגמרא שאלה, מה? הכוונה שהיום הוא שניים חס ושלום? גם היום הוא אחד, מה זה ביום ההוא יהיה אחד? הגמרא אומרת, היום אנחנו לא רואים, לא רואים ולא משיגים שהשם הוא רק טוב איתנו. ומה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? לעתיד לבוא, אנחנו כולנו נשיג איך הכל היה לטובה. מראשית ועד אחרית, הכל הלך על מהלך אחד. וזה הפירוש, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. על ההשגה שתהיה לנו. לכן אומרת הגמרא, היום מברכים על הרעה, דיין האמת. למה אתה מברך על הרעה, דיין האמת? כי עדיין אנחנו חווים שיש רעה. אנחנו לא חווים שהרעה היא טובה. אז אתה צריך לברך דיין האמת. ועל הטובה, הטוב אמיתי. לעתיד לבוא, נשיג שאין דיין האמת. אין, לא היה בכלל אף פעם רעה. אז זה לא פחות לבטלה, זה בסדר. זה מותר לנו לברך את זה במקום שבו אנחנו נמצאים. אבל אז נשיג את ההשגה הזאת. עכשיו, בכל פעם שאדם אומר קריאת שמע, צריך לכוון את זה. צריך לכוון את הכוונה הזאת. וצריך לדעת, לא חייב שאדם יכוון את הכוונה תוך כדי אמירת קריאת שמע, כי לפעמים זה מבלבל. החזון איש אומר, שאם אמרת את המילים קריאת שמע, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד בפשטות, כן, כיוונת בפשטות. אחרי שגמרת להגיד את המילה אחד, אז תכוון, אז תכוון, השם עושה את הכל מראשית ועד אחרית והכל לטובה. על זה, ראיתי בכמה ספרים זה מובא, זה דבר גדול מאוד לעשות את הדבר הזה. מדוע? מכיוון שקריאת שמע, קודם כל זה מצווה מהתורה. אם זה מצווה מהתורה, מה זה מצווה מהתורה? מצווה מהתורה זה מסלולים וצינורות של שפע ושל פעולה ושל השפעה משורש העולמות עד העולם שלנו. כל מצווה, אנחנו מתחברים בעצם עם דברים מאוד עמוקים, מאוד פנימיים. אבל פה זה נקרא הייחוד הכללי
שהאדם מחבר את הנשמה שלו עם הקדוש ברוך הוא בכלליות, לא על נקודה פרטית. רבי נתן כותב, כשאדם זוכה שיתנוצץ לו ויעיר בדעתו, ויבין בדעתו, שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, הוא עושה בזה חיבור וקישור של המרכבה העליונה עם המרכבה התחתונה, ונעשה תיקון מופלא מאוד בכל העולמות, ולמעשה העבודה שלנו בכל קריאת שמע לכוון על הנקודה הזאת. מכיוון שיש יצרה ויש עבודה גדולה מאוד על לתקן, זה נמשך מחטא אדם הראשון, אז לכן יש יצרה שמתנגד בתוכנו להסכים שבאמת השם עושה את הכל לטובה. עכשיו, בדרך כלל, אצל אדם מן השורה, מן היישוב, ישאלו אותו, תגיד, השם הוא רק טוב? בפשטות, אדם שהוא מאמין, אדם שהוא תורה מצוות, כל שכן אם הוא לומד, מה אדם יגיד? מישהו יגיד שהשם לא רק טוב? ודאי, כל אחד יגיד ש... מה השאלה? מה אתה שואל אותי אם השם... הביא לי ראייה מרבי עקיבא. רבי עקיבא אמר, כל מן דוד רחמנא לטב עביד. נכון, מיש גם זו אמר, גם זו לטובה. יביא לי הרבה ראיות. ודאי, ברוך השם שמביאים את הראיות האלה, זה דבר גדול, אבל זה עדיין לא השלמות. מהי השלמות? השלמות, וידעת היום והשיבות אל לבבך. להרגיש בלב שהשם הוא רק טוב. זה הנקודה העמוקה של הפעולה של קריאת שמע. שבכל קריאת שמע אדם פועל פעולה להעיר מהמוח אל הלב שהשם הוא רק טוב. זה בעצם המעלה הגדולה של העניין של קריאת שמע. איך אדם יכול לבחון או לדעת עד כמה הוא זכה להרגיש שהשם רק טוב? זאת אומרת, בוודאי שאנחנו עוד לא במדרגה השלמה של זה, ברור השם שזה הצדיק לקח מאיתנו קצת דמיונות, אז אבל כל פעמים, איך אדם יכול לתת סימן? אם באמת הוא חי, או עד כמה הוא חי, שהשם הוא רק טוב. איפה, לעשות איזה סולם, איזה ציון קיבלנו בתעודה, איזה ציון קיבלנו בסוף שנה, עכשיו זה סוף שנה או תחילת שנה, לא משנה. ציונים, לתת ציונים. איך אדם יכול לדעת? אז כתוב הרבה בספרי מוסר, הרב דסר מביא את זה בספר מכתב אליהו, סימן, לדעת סימן מובהק. ככל שאדם זוכה לתקן את הכעס ואת העצבות בלב, סימן של התחברת עם האחד. כל עוד האדם כועס, מקפיד או עצוב ממאורעות מסוימים, סימן שחסר אצל האדם הנקודה של האחד. כי אנחנו לא יכולים לדעת עד כמה זה מאיר לנו בלב. ברור השם שבשכל מבינים. אבל כל הנקודה זה להאיר את זה בלב. אז איך זה נעשה בקריאת שמע, הדבר הזה? בקריאת שאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה נקרא ייחוד העילה. מה זה ייחוד העילה? שבמחשבה אנחנו חושבים את הדבר הזה. ייחוד העילה, עילה זה תקנת המחשבה. אז האדם חושב בקריאת שמע שהשם עושה את הכל לטובה, מה כתוב מיד אחרי זה להגיד בלחש? ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה אומר רבנו ארי, זה ייחוד התתה. מה זה ייחוד התתה? ייחוד התתה הכוונה להמשיך את מה שחשבתי שאני ארגיש את זה גם בלב. זה הייחוד העילה וייחוד התתה של קריאת שמע. זאת אומרת, באדם, ברש אדם גמר להגיד את המילה אחד, שיחשוב את זה במחשבה, כל מה שהשם עושה הכל לטובה, מראשית עד אחרית הכל לטובה, ושאומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אז שיכוון הבן ישחי כותב להוריד קצת את הראש. למה להוריד את הראש? מהמוח אל הלב, לעשות פה דרך ונתיב לחבר את זה. כל היצר הרע זה לדעת, כל השורש של היצר הרע, כל הקליפות, איפה הם יושבים? בדיוק בדרך הזאת מן המוח אל הלב. הם אומרים לבן אדם, אני לא אכפת לנו שתעשה מצוות. אם אתה מתעקש כבר לעשות מצוות, אתה רוצה להתקרב, לא אכפת לנו. רק אל תדון את הקדוש ברוך הוא כל הזמן לכף זכות. אל תראה שהקדוש ברוך הוא רק טוב. הם, שאומרים שידונו את היצר הרע לעתיד לבוא, זה על זה, על הנקודה הזאת. ידונו אותו על זה שהוא סכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא כל מה רוצה לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והסכסוך זה שאדם לא מרגיש בלב שבורא עולם רק טוב איתו. ואז הוא נכנס בכעסים. צריך לשבור את הקליפות האלה שנמצאים בין המוח לבין הלב, ולהאיר, להאיר את, את המחשבה שחשבנו שהשם עושה הכל לטובה, להאיר את זה לתוך הלב. זה הכוונה שלנו. שמע ישראל וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר רבנו ארי, שגמרת, או כשאתה אומר את המילה אחד, אבל זה בדרך כלל זה קשה, אבל הכל פעמים שגורמים להגיד את המילה אחד, אז כתוב בסידורים של רבנו ארי אומר, לכוון ארבע מיטות בית דין. ורבנו ארי מפליג במעלת הכוונה הזאת של ארבע מיטות בית דין, בצורה אפילו פלאית. אומר, בשאר הכוונות,
קריאת שמע, כתוב את הלשון הזאת, לשון של רבי נוער, היא אומר, ואפילו אם רבו ועצמו עוונותיו עד מאוד, על ידי כוונת ארבע מיתות בית דין מתכפר לו הכל. זה פלא גדול, כזה לשון. יש פה כוח גדול מאוד, קודם כל באופן כללי, לתיקון, לתיקון. אבל למה דווקא שמה מכוונים? ארבע מיתות בית דין. כשאדם מכוון, ותראה נראה מה הכוונה, אבל כשאדם מכוון שהוא מוכן למות על קידוש השם, מוסר את נפשו על קידוש השם, אז האדם, הוא שורף את הקליפות. וזה שהוא במחשבה הזאת, זה, הוא מבטא, ממש, כוח, זה סוד. ממש סוד, האדם שורף את כל הקליפות שיש לו. ולכן, אם אדם מתמיד את זה כל ימי חייו, כל פעם הוא שורף עוד ועוד קליפות. למה צריך דווקא שם אני שורף את הקליפות? כי הקליפות הן עומדות בין המוח ללב. בין המוח ללב, הם לא נותנים למחשבה, לאמת שאנחנו יודעים במחשבה, הם לא נותנים לזה להעיר לנו בתוך הלב. לכן, כשגומרים את המילה אחד, לפני ברור שם כבר מלכותו, שאנחנו רוצים להוריד את זה ללב, אז לכוון ארבע מיתות בית דין. לסוף את הקליפות עכשיו שעומדות ומונעות מאיתנו להרגיש שבאמת השם עושה, השם עושה את הכל לטובה. האופן של המחשבה, זה תלוי ברגישות, בחולשה, במציאות של האדם. קודם כל, עצם האדם, עצם העובדה שאדם באופן כללי חושב, אני מוכן למסור נפשי לכבוד השם. זה כבר פועל תיקון גדול. עצם המחשבה. עוד שלב זה, ופה זה כבר לפי הרגישויות של האדם, טוב לצייר לאדם שהורגים אותו על קידוש השם. זה, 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 זה מעלה מאוד גדולה. שאדם, פה מותר להשתמש בכוח המדמה, לא, אדרבה, זה תיקון גדול לכוח המדמה, שאדם ישוב, הורגים אותי, שורפים אותי, יורים בי. עכשיו, יש אנשים רגישים, אז לא, יכולים לא להיכנס יותר מדי במחשבה, כי אדם יכול להיכנס לחרדות תוך כדי, כזה, תוך כדי קריאת שמע. אז האדם שיכיר מה הוא יכול, מה הוא יכול, לפי היכולת שלו, טוב לצייר את זה. עכשיו, יש גם כוונה בשמות, בהרבה סידורים זה מודפס, לא, זה לא דבר מורכב. מי שרוצה גם יכול לכוון את הכוונה הזאת של ה... התעמוד של אש יש. מה? התעמוד של אש. הנועם אלימלך כותב שכל פעם שהיה היה צריך לעסוק משהו שקשור לתאווה גשמית, אז לפני זה הוא חייב לעסוק בזה, אכילה וכדומה. אז הנועם אלימלך אומר שלפני זה טוב שאדם יצייר מדורה ששורפים אותו ואחר כך לך לאכול. עם כמה תאווה כבר אדם יכול לאכול אחרי ציור כזה, זה הדבר הזה. אבל גם פה צריך לדעת, להכיר את היכולת שלנו, לא לעשות את זה למעלה מהמדרגה שלנו, לעשות את זה בפשטות, בתמימות, לעשות את הנקודה הזאת, וטוב מאוד, תמיד, זה כוונה שתמיד צריך לכוון אותה. במילה אחת, ארבע מיתות בית דין. מאיפה למדנו את זה? אמר רבי עקיבא, שסרקו אותו במסרקות של ברזל. הבן איש חי ובן יהודה כותב שזה לא היה פעם אחת, זה כל יום סרקו אותו עוד קצת. הבן איש חי אומר, מי זה? מלפני ראש השנה עד יום כיפור, כל יום הם סורקים אותו במסרקות של ברזל. בן יהודה, הבן איש חי כותב את זה. ותשאלו אותו תלמידיו, היה אומר, זה היה מגיע זמן קריאת שמע, סורקים אותו במסרקות של ברזל, היה מגיע זמן קריאת שמע. הוא אמר, שמע ישראל בכזאת אהבה. אז שאלו אותו תלמידיו, עד כאן רבנו, מה עלה? עד כדי כך? מה הוא אמר להם? כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו? אז שואלים את השאלה, מה זה? אמרתי, כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי? מה הוא התכוון? מה רבי עקיבא התכוון שהוא אמר, כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק? מה, עד היום לא קראת קריאת שמע? עכשיו הוא התחיל לקרוא קריאת שמע? מה הוא התכוון? רבי עקיבא, הפירוש הוא, שרבי עקיבא, כל קריאת שמע שהוא אמר, הוא כיוון למות על את ארבע מיתות בית דין. אז מה אומר, מי ייתן פסוק זה לידי וקיימנו? כל כך כבר הגעתי להשתוקקות כזאת שזה יתקיים בפועל, לא רק במחשבה. עכשיו, סוף כל סוף, זכיתי שכל רצונותיי יתקיימו. שמשה שאל את הקדוש ברוך הוא, אז הוא ראה את רבי עקיבא, גדולתו ופטירתו, אז הוא שאל אותו, זאת תורה וזה שכרה? אז התשובה, כידוע, הקדוש ברוך אמר לו, שתוק כך עלה במחשבה. אז יש הרבה פירושים, מה הכוונה שתוק כך עלה במחשבה? אחד הפירושים, אם אני לא יודעת איזה, הרבי מחב"ד אומר את זה, אבל לא בטוח, אבל זה כתוב בספרים. הוא אמר, שתוק ככה במחשבה, איזה מחשבה עלתה לפניי? של רבי עקיבא בעצמו.
אני קיינתי רק רצון ירב יעשה. כל קריאת שמה שהוא אמר, כל קריאת שמה, הוא חשב שיהיה לו זכות שירגו אותו על ארבע מיטות בית דין, במסרקות של ברזל. אז את רצונו קיימתי. אני קיימתי את רצונו. זה אחד התשובות להסביר מה שהוא. אבל על כל פנים, זה כוונה, לגבי ארבע מיטות בית דין, זה כל אחד שישים לב לא לעשות זה. גם אם אדם מתמיד בזה, אז לאט לאט הוא קצת יכול יותר ויותר לעשות את זה. אז זה דבר מאוד גדול, לכוון את הכוונות האלה בקריאת שמע, כי השור של התיקון זה להתקלל באחד, זה לקוטי הלכות, זה לחבר את המרכבה העליונה, שזה המחשבה עם המרכבה התחתונה, זה הלב. כל זה נעשה בתוך המצווה של קריאת שמע. שמע ישראל השם אלוקינו, וברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד. עוד כוונה אחת, נגיד זה לסיום, בקריאת שמע, אנחנו יודעים שיש לנו פעמיים ביום מצווה לזכור את יציאת מצרים. אז קודם כל, בוודאי, כפשוטו. כפשוטו לזכור את יציאת מצרים. יציאת מצרים מוזכרת בתורה 50 פעם. 50 פעם. זה היה הרבה מהאדמו"רים פרוסוב, אמר, למה זה מוזכר 50 פעם? אמר, כדי לרמוז לך שעל ידי מצוות זיכרון יציאת מצרים, יוצאים מכל ה-50 שערי טומאה ואפשר לקלל בכל ה-50 שערי קדושה. מה אנחנו צריכים לכוון? בזיכרון הזה, מה אנחנו צריכים לכוון? קודם כל בפשטות, ביציאת מצרים כפשוטו. אני רואה זה כפשוטו. דבר נוסף, כל אחד גם טוב שיכוון על היציאת מצרים הפרטית שלו. כל אחד שמתקרב לאמת, קודם כל בעל תשובה ודאי, אבל כל אחד שמתקרב עוד קצת לאמת, או מתקרב עוד לצדיקים, לתורה, ודאי שזה... כל בחינה כזאת זה יציאת מצרים, הפרטית שלו. טוב מאוד לחשוב גם על לזכור, עכשיו אני גם זוכר, מתוך תודה והודעה, לקדוש ברוך הוא שהוציא אותי ביציאת מצרים, הוציא אותי ממצרים. עוד כוונה, בתוך זה, רק להתבונן קצת בעומק הדבר, מה העניין שהתורה כל כך הקפידה, זאת אומרת, צפתה אותנו, פעמיים ביממה, כל ימי חיינו לזכור את העניין של יציאת מצרים. אז רבנו הרי מסביר, מצרים זה היה שורש של כל כוחות הדמיון בעולם. כוחות הדמיון, יש כוח שנקרא כוח המדמה, הכוח הדמיוני. הכוח הדמיוני הוא פועל, יש לו ערוץ שהוא פועל, והערוץ שלו, הכלים זה עבודה זרה, זה כישופים, ועוד כלים יש לו. אבל מה הפעולה? זאת אומרת, מה הדרך שהוא נלחם? האדם, אמרנו קודם, מורכב ממוח ולב. בעולם הרגשי שלנו יש נקודות מאוד מאוד רגישות. היצר הרע יודע לשדר, זה שידורים, היום יש שידורים של, על ידי גלים, אלקטרומגנטי וכן הלאה, יש כל מיני גלים. היצר הרע יודע לשדר גלים רגשיים. מה זה הגלים הרגשיים? הוא מאוד, זה הנחש היה ערום מכל חיית השדה. הוא משדר לנו שידורים כמה טוב להיות אצלי, כמה נעים, וכמה אהבה, חום וחיבה יש אצלי. שצריך לדעת, שאדם מקבל, ומי לא מקבל, בפרט בדור שלנו, מי לא מקבל מזה, האדם בעצם נקשר עם המקום הזה. ויש, זה, כתוב בזוהר, זה נקרא קליפת הכלב, כולו לב. האדם מתקשר עם מקום שאין לו שום כוח ושום יכולת להתנתק מהמקום הזה. ברוב שזה עוצמתי. הנקודה הרגשית, שבדבר הזה, וזה הסוד, שכל הכישוף, כל כוח הכישוף בעולם עובד על הנקודה הזאת, על הנקודה של החיבור הרגשי של האדם. פעם סיפרנו, פגשתי איזה יהודי בלוס אנג'לס, הוא בא ממקום אחר בקליפורניה, סן פרנסיסקו, ואז הוא אומר לי, הוא ישראלי, אומר לי, אני כבר 20 שנה בסן פרנסיסקו, הוא נשוי, והוא אומר, אחת לחצי שנה, אשתי ואני יושבים בבית ומחליטים, זהו, אנחנו חוזרים. הוא אמר לי, אם אנחנו יוצאים מארצות הברית, לא היה לו אישור שהייה, אנחנו יכולים לצאת, אבל לא נחזור לעולם לאמריקה. ביג די, לא נחזור לעולם לאמריקה, זה היה הדבר. לפי האמת, זה, ברוך השם, שלא יתנו אף פעם להיכנס לאמריקה. אבל הוא אומר לי, כל חצי שנה, אשתי ואני יושבים ומחליטים, זהו. עכשיו אנחנו מתחילים להתארגן לחזור לארץ, לעלות לארץ. והוא אמר לי, ואנחנו מחליטים, זו החלטה שמוסכמת על שנינו רוצים, יש המשפחות שלנו בארץ, טוב לנו בארץ.
ואומר, הפעם הבאה שאנחנו מדברים על זה, זה עוד חצי שנה שאנחנו מחליטים את זה מחדש. הוא אומר כבר 15 שנה, כל חצי שנה אנחנו מחליטים שאנחנו עולים לארץ, ומיד אחרי כמה דקות שוכחים מזה, עוד חצי שנה יושבים שוב פעם על הסוגיה הזאת. אז הוא אמר לי את זה מעצמו. הוא אומר לי, אתה יודע מה זה? הוא אומר לי, זה הכלבים הנובחים במצרים. הוא אומר לי, קשרו אותנו, זה כישוף, הוא אמר לי, זה כמו כישוף. איך אני 10 דקות אחרי זה שוכח בכלל מה דיברתי? ושנינו באמת רוצים זה. אז זה חידוש שלו, שהוא אמר, זה הכישוף, זה אמת. זאת אומרת, היצר קושר אותנו, וזה, מסביר שזה נקרא קליפת הכלב, והשורש והמרכז של כל הכוחות האלה, זה היה במצרים. רבנו הרי הקדוש כותב שהם היו בקיאים גדולים מאוד בכישופים, בעבודה זרה. מה הם פעלו? הם פעלו קשירה רגשית של האדם אל התרבות שלהם, אל המציאות שלהם, ובזה הם שיעבדו את כל העולם, המצרים. שאנחנו צריכים לזכור את יציאת מצרים, לכוון בזה, שאנחנו זוכרים שהקדוש ברוך הוא ניתק את עם ישראל מהקשירה הרגשית הזאת, שאי אפשר בלי ניסים, אדם לא יכול להשתחרר מהמקום הזה, אדם חייב ניסים, ולכוון בורא עולם, אתה ניתקת אותי, אבל עדיין לא מנותק לגמרי, עדיין אני מאמין שיש פה חוויות מאוד מעניינות בעולם הזה, ואז לכוון בורא עולם, תנתק אותי לגמרי מהמדמה הזה. וככל שאדם זוכה לצאת ממצרים, ולצאת ממצרים זה מכוח הדמיון, שיש פה בעולם הזה איזשהו טוב, כי באמת אין שום טוב, זה, אז הוא אומר, זה הכל חורבן. כל התרבות המצרית הזאת, זה הכוח הדמיון, זה רק מביא את האדם לחורבנות בחיים שלו, בכל הבחינה הזאת. שאדם יכוון, וברור עולם, אתה התחלת להוציא אותי ממצרים, אני באמצע תהליך, תוציא אותי לגמרי מהדמיון. תוציא אותי לגמרי מהכוח של המדמה. והכוח של המדמה זה אהבה, התחברות, רצון, תאווה למציאות העולם הזה. וזה, בלי ניסים אי אפשר להתנתק מזה. זה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חזק, מאוד מאוד עוצמתי. אם נשים לב לזה, היום זה כבר חייה שידע. כל הטכנולוגיה של המדיה, זה לא סתם נקרא מדיה מלשון מדמה, כל הטכנולוגיה של המדמה זה במחשבה מתוכננת, מחושבת, להביא את העולם, מי שרוצה לעשות בזה, לשליטה מוחית, והם פועלים כל הזמן, זה, כי המחשבים, העבודה זרה, הם יודעים חוכמות בזה, הם יודעים איך לקשור את האדם, זה ידיעת החוכמה של העבודה זרה ושל הכישוף, הם מכוונים בעצם לקשור את האדם למציאות מסוימת שהוא לא יכול להתנתק. והצבעים, הצלילים, המודעות, הצורה, הכל מכוון לא באיזה, לא באיזה, זה לא באקראי, זה מכוון בצורה מאוד מאוד חכמה ומדויקת לקשור את האדם. עכשיו אם נשים לב, זה ממש פלא, השבוע היה כמה אנשים שדיברתי איתם, זה ממש פלא עד כמה האדם מכור לדבר הזה. האדם זה מחזיק ביד, הרב אמר שזה העבודה זרה של בעל זבוב בעקרון, הוא אמר היה להם זבוב, הם כל הזמן ממששים אותו ביד, והיו רוצים לקחת להם את הזבוב מהיד, הם היו יכולים להרוג בן אדם. אז הרב אמר שזה אייפון, זה הטכנולוגיה היום, זה ממש עבודה זרה, שרואים הרי הרבה אנשים מאוד טובים, מאוד חיוביים קשורים עם זה. מלא, בסדר, אפילו שהשתמשו בטכנולוגיה, שהשתמשו בהכל בטובה. אבל למה אתה מתמכר, למה האדם מגיע להתמכרות כל כך לדבר הזה? היום, אדם זה ממש, אחד הדברים שמרגיעים את האדם, זה למשש את המכשיר. הוא לא רוצה, אין לו שום עניין כרגע לעשות שום דבר. מה? זה לראות שיש וי-פיי. וי-פיי הבנתי שהוא בכל מיני חומרים אחרים. תענה לך משהו. החוכמה שיש מאחורי זה, אי אפשר לתאר איזה חוכמה דקליפה יש בכל זה. אבל לדעת, נתנו את זה כדוגמה, איך היצר רוצה לקשור אותנו. רוצה לקשור אותנו, ופה בורא עולם יציל את כל עם ישראל מזה, בעזרת השם בוודאי, ומהר. הנקודה שאנחנו אומרים את יציאת מצרים, אני השם אלוקכם שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, לכוון, זה היה ביציאת מצרים, זה היה בזמן שאני חוזר בתשובה,
וזה כל רגע ורגע, לכוון, שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא יעזור לנו להתיר את עצמנו מהקשרים של הקליפה הזאת. שזה קליפת מצרים, זה קליפת הדמיון. שקליפת הדמיון היא פועלת בעוצמה הכי גדולה שלה על העולם הרגשי שלנו. והוא כל אומר לאדם, תדע לך, אתה רואה, אתה עכשיו אתה הולך עוד כמה מטרים, יש פנייה שמאלה. מה מחכה בפנייה שמאלה? גן עדן. שם זה גן עדן. האדם רץ לשם, הבטיחו לי גן עדן, הוא מרגיש שיש שם גן עדן, הוא מגיע לשם, הוא אומר, לא, זה עוד כמה מטרים. אתה צריך לפלוט פה עוד כמה מטרים. אנשים הולכים כל החיים שלהם עם כמה מטרים האלה, ימינה, שמאלה וזה, כל רגע מבטיחים להם שאליהם גן עדן, ועתיים עוברים גיהנום. זה כל זה, זה כוח המדמה, זה כוח דמיוני, לכוון ביציאת מצרים לצאת מהקליפה הזאת. כי ככל שאדם זוכה להשתחרר מהכבלים האלה של קליפת הכלב, אדם זוכה להתחבר עם דבר שנקרא אווירה דגן עדן. הרמח"ל בספר אדיר במרום, יש עוד כמה ספרים שכותבים את זה, שלפעמים נושב בעולם שלנו אוויר דגן עדן. יש אוויר שלנו, מורכב מחנקן, פחמן, חמצן, אבל יש אוויר שנקרא אוויר של גן עדן. מדי פעם בפעם נושב אוויר של גן עדן בעולם. זה פתאום אור רוחני, נועם אלוקי מאוד מאוד גבוה, שבעזרת השם בקרוב רק זה יהיה בעולם. כל המדיה זה לעשות מסכים להתחבר עם האוויר עד גן עדן. זה כל הדמיון של מצרים, זה בעצם להרחיק אותנו מהאוויר עד גן עדן. ואמרנו להשתחרר, לכוון, בשביל שאנחנו אומרים, אני השם אלוקיכם, מה שרציתי אתכם לראות מצרים, לכוון שהקדוש ברוך הוא כבר התחיל לשחרר אותנו מקליפת מצרים, כבר ביציאת מצרים, ובתשובה של כל אחד, עוד פעולה של יציאת מצרים הפרטית, ולכוון שבורא העולם יתיר אותנו ויציל אותנו מכל הקליפה של המדמה. יהיה רצון שיש לי. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.